שלום לכולם, לפני שנתחיל בפרק הראשון של עונה 7 של הפרלמנטום, רק רציתי להזכיר לכם שאם אתם רוצים לתמוך בקהילה, אז דרך מצוינת זה ללכת לקישור בתור הסרטון, להיכנס לחנות המרץ' של הפרלמנטום ולקנות לכם מרץ' ממש מגניב של הפרלמנטום. אם אתם משתמשים בקוד טובוף תקבלו 10% הנחה. זה תופס גם לחנות הפרלגיימס, שם תוכלו לקנות דרגות בכל מיני דברים מגניבים לשרת הפרלגיימס, וזה הכל. בואו נתחיל בפרק. אך, הראש שלי! למה כואב לי כל כך הראש? איפה אני? מה הולך פה? שיבולת? טימבלסט? מה הולך פה? איפה אני? שיט, אז גם אתה לא זוכר? מה זאת אומרת גם אתה? אתה לא יודע למה אנחנו פה? הלוואי והדעתי, אני תורתי כאן בדיוק כמוך. אז אני ואתה לבד פה ב... איפה אנחנו לזזל? אין לי שמש על מושג. ואנחנו לא לבד. כל שאר החבר'ה פה ליד. רובם גם התעוררו עכשיו. שיבולת, התעוררת, יופי. או, סטינגר, מצוין. תקשיב, אנחנו צריכים להתאסף ולהבין למה אנחנו פה. רעיון מצוין. כולם פה ליד. בוא איתי. אוקיי, יופי, אני רואה את כולם. כולם מראים חוץ מחווי? כן, ניסינו להעיר אותו, אבל... בוא תראה בעצמך. חווי, חווי תתעורר יפדלה. חלה, סימה, עוד 5 דקות, אמרתי לך, נו... הבנתי, אז אנחנו כולנו פה וחווי חושב שאתה אימא שלו. לא, אני לא חושב שזה מה ש... תקשיבו חברים, כולם להיות בשקט רגע. אנחנו רוצים לנסות להבין איך הגענו לפה. אוקיי, אז מישהו זוכר משהו מלפני שהגענו לפה? אפילו פרט קטן. היינו בתוך כיפה. לא עד כדי כך אחורה, אני מתכוון למתי שהגענו לפה. אז לא. טיטו, אתה לא צריך להצביע, אתה יכול פשוט לדבר. אוקיי, סליחה. נו, מה אתה זוכר? אני לא זוכר כלום, אבל יש לי שאלה. נו? מי זה? שלום, אני יוסי. מי אתה? אז כמו שאמרתי, שמי יוסי, אני התעוררתי כאן בדיוק כמוכם, ואני לא זוכר כלום. אוקיי, בוא נתעלם מהבחור שצץ משום מקום. מישהו פה זוכר משהו בכלל? אני זוכר. מי אמר את זה? אני לא מזהה את הכל. היי, אני אמרתי. טורבו? ממתי אתה מדבר? וואלה נכון. אני מניח שמעכשיו. מה הולך פה? תקשיבו רגע. אני זוכר שברחנו מוודפנס, ואז התחלנו לבנות עיר אם אני לא טועה. נכון, נכון. אני גם זוכר שהתחלנו לבנות עיר. נו, ואחרי זה, מה קרה? וואו, נמחק לי הזיכרון לגמרי מכל מה שקרה מאז. מוזר. בוקר טוב, חברים! או, חווי, סוף סוף התעוררת. די, אמא, תעזבי אותי. חווי, דוד לא אמא שלך, אנחנו מנסים להבין איך הגענו לפה. כן, אני יודע, אני התעוררתי לפני כולם. עשיתי סיבוב וחזרתי לישון, אבל תקשיבו. פעם קודמת שהופענו במקום לא ברור, מה עשינו? צעקנו כל אחד לעצמו ורבנו מכות? לא זה, נו. אלה צצו התגלה אלינו? בדיוק. אז בוא נקרא רגע לאלה צצו, הוא יסביר לנו מה קורה כאן. ואיך מזמנים את אלה צצו? אלה צצו! אלי, אח שלי! מי החוצפן שקרא לי אלי? או, אלה צצו הגדול, תעזור לנו להבין איפה אנחנו. איפה אתם? מה, אני כננת? אין לי זמן לשטות שלכם. קחו את השליח שלי, הוא יטפל בכם. ביי. היי, חברים, מה המצב? שליח של אלה צצו? אתם יכולים לקרוא לי עידן. נעים מאוד, איך אני יכול לעזור? אנחנו מנסים להבין איך הגענו לכאן. אנחנו לא זוכרים כלום. הבנתי. אין בעיה, תן לי רק לראות מה אל צצו רשם פה בספר עליכם.
וואי וואי, זה כתב לא ברור, יש לה אל צאצו הזה. מה זה? מה רשום פה? משהו על קפוצ'ונים? לא, זה לא הגיוני. משרד הרישוי אולי? לא, גם לא. טוב חברים, אין לי מושג למה אתם פה, ואני לא מבין את הכתב של האל צאצו הזה, אתם תצטרכו להסתדר לבד. אני יכול לעזור בעוד משהו? נראה לי שלא. אוקיי, אז שמחתי לעזור, רק אם תקבלו סקר שביעות רצון לטלפונים שלכם, אל תשכחו להשאיר לי 5 עננים. ביי ביי! טוב, זה לא עזר בכלום. טוב, חברים, נראה שאנחנו נצטרך להתמקם פה עד שנצליח להבין איפה אנחנו. אז קדימה, תתחילו לאסוף חומרים ואוכל, שלא נמות מקור בלילה. שלום, הולכים לפרק של אופן דבר דרך מסרטון חדש של הפרלמנטו, ואנחנו הולכים להמשיך. וואו, כמה זמן לא אמרתי את זה. איזה כיף להגיד את זה שוב. אנחנו פה, בבית שלי, יש לי כל כך הרבה להראות לכם, ולספר לכם מה קרה מאז שהתעוררנו פה. אז בואו נתחיל מזה שזה הבית שלי, אני גר בעצם במערה הזאת שבה שיבולת התעורר. כמו שאתם רואים, התאמתי את זה הרבה יותר יפה. אני מתחיל לעשות פה איזה עסק של נרות כזה, מאוד יפה, כי חברי הפרלמנטום די מסריחים. אז אני חושב שאנחנו צריכים את הנרות הריחניים האלה שיעזרו לנו. אתם עושות הרבה רעש, תסתמו את הפה. ופה יש לנו כמובן את הממד / החדר של טימבי. אתם בטח שואלים את עצמכם, למה יש לי את זה פה? אם טימבלס לא גר איתנו, אם ראיתם את זה כבר בסרטון שלו. אז הסיפור הוא כזה. איזה יום יפה, איזה... אוף. טימבלס, מה קרה? אוף, דוד, אתה מבין? לכולם יש בתים, ורק אני פה הומלס. אני ניסיתי פה לישון על הדשא, אבל אתה יודע כמה זה לא נוח? אני צריך לפחות משהו מרופד, אבל... אני הומלס. אתה יכול לגור אצלי מה אתה רוצה? מה? יש, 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 תודה דוד. איך צא ממני, צא. אז טימבלס הבטיח לי שהוא הולך לגור איתי. אבל מה? הבוגד הזה הלך לגור עם חידו. שם למטה, בחור המכוער הזה, הגוש אבן עם עלים הזה שנמצא כאן. ולכן, בגלל שאני מאוד כועס שטימבלס שיקר לי, אני קראתי לדבר הזה הגוש של חידו בטימבלס. וכנראה שם הזה תפס, כי הם לקחו את זה. אוקיי, רגע, לפני שאני מסתובב פה ומתחיל לעשות דברים, אני חושב שאני מותקף על ידי פנטומים. היה? היה? איפה הלייטרה שלי? אני רוצה... אוקיי, בואי נלך לישון רגע. איי, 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 עוצפים אחריי, עוצפים אחריי. היי, תעזבו אותי. אני נכנס למיטה, הנה. אוקיי, אני אשם פה, בום. אוקיי, זה יעזור לי עם הפנטומים. אוקיי, אז כן, כמו שאמרתי, זה הבית שלי, יש לי פה הרבה נרות. עסק הנרות זה משהו שאני כן רוצה לעסוק בו בעיר הזאת. אני לא יודע כמה זמן נשאר פה את האמת, אבל כן, זה משהו שאני רוצה להתעסק בו. יש לי גם המון המון אבנים בכאלה אם אני ארצה למכור את זה, כי אני אראה לכם תכף למה. יש לי פה את התרנגולות, חוות התרנגולות היחידה בעיר את האמת, כי לאף אחד אחר אין. אני רוצה להעיף את זה מהבית שלי לעשות חווה ציבורית, כי זה די מעצמן אותי מה שהולך כאן. אני לא רוצה את כל התרנגולות האלה אצלי. זה עושה המון רעש, יש לי את הכבשים גם. גם לי, גם אף אחד אחר אין את החוות הכבשים. קיצר, אני רוצה להעיף את כל החיות מהבית שלי. טוב, אז אנחנו פה באזור הזה. האזור הזה, כמו שאתם רואים, יש פה אמצע כזה חור שמפריד בינינו. החור הענק הזה פה, שנקרא הרבין הגדול. אצלנו פה קוראים לזה הרבין הגדול. וזה מחלק את שתי האזורים. את האזור פה, שזה האזור היותר טוב, ואת האזור שם, שזה האזור הכי טוב. אבל שלנו יותר טוב. אז תתעלמו מזה ששם זה הכי טוב, פה זה יותר טוב. אתם יכולים לראות פה בגשר שטורבו עשה. ברוכים הבאים לצד היותר טוב. זה גשר החצי לב של טורבו, כי כשהוא בנה את זה הוא נתתי לו מכה והוא נשאר לחצי לב. סיפור ארוך. ופה יש לנו את ברוכים הבאים לצד הכי טוב. אתם תחליטו מה יותר טוב. אני חושב שזה, כי קוראים לו הצד היותר טוב. אם הייתם שואלים מה הצד הכי טוב, אולי הייתי אומר פה כי קוראים לו הכי טוב. קיצר זה מאוד בולבל, כן. ויש את הנחת בלוק ליל הצצו בצד היותר טוב, כמובן, פה. כאן אפשר להניח בלוק ליל הצצו. היום לא הנחתי את האמת, בוא נראה מה אני יכול... יש לי שתי דיימונד, נכון, עשיתי מיינינג. אוקיי, כבר שמו רול, בוא נראה... רול אפור, אף אחד לא שם רול אפור, בוא נשים את זה פה. בום, זהו, אוקיי. אנחנו עדיין מניחים בלוקים ליל הצצו, לא צריך לשכוח, לא צריך שיל הצצו יתעצבן או משהו. הנה טבלת הכסף, ש... דיטו, אני לא יודע אם הוא יתקן. יעלום חזר להיות 1,000, אוקיי, מצוין. אמרלד, וואו, אמרלד עולה 10,000 עכשיו בגלל שאין לנו כלום. אז טיטו ממש משנה את הכלכלה בהתאם למה שיש לנו ומה שאין לנו. קופר זה 1 צעצועים משום מה? אוקיי, יש הרבה ממנו, זה יכול להיות. ברזל 100 צעצועים, זהב 250, יעלום 1,000, ברקת, שזה אמרלד 10,000,
בנדרייט 2.5 מיליון. לאיפה את הנדרייט? אני מקווה מאוד שהוא ישנה את הערך הזה לפני שאנחנו הולכים לנדר. ובואו נראה מה יש לנו פה עוד. יש פה איזה מערה שפשוט עשיתי לה כניסה, כי לא יודע, היא עשתה מחור ברצפה, עשיתי שיהיה יפה. אני פה זה שדואג שיהיה יפה יותר בצד היותר טוב, שזה כאן. אני עושה את השבילים והכל, יש לנו פה מדורה יפה כזאת לישיבות, עם כיסאות מסביב. למה זה נכבה? איפה המצית שלי? יש לי מצית פה איפה שהוא. הנה, אוקיי. בואו נדליק את זה. בום, אוקיי. כרגע הדיאטה שלי היא בעיקר גזרים, למרות שיש לי מלא תרנגולות, אני לא יודע למה אני אוכל את זה כל הזמן. אמור להיות לי פה איזה טיבה עם מלא אוף, כי אני כל הזמן הורג את התרנגולות האלה. בוא נחמם, אני צריך יותר קול, אין לי קול כמעט. אוקיי, ויש לי פה בממד סלש החדר של טימבי, שבתכלס אפשר לשנות את זה, זה כבר לא החדר של טימבי, טימבי הבוגד הזה. בוא נשים את הממד, זהו, זה הממד שלי, ויש פה ירידה למיינינג במקרה, שאם הולכים לפה, יש פה מיינינג ממש מטורף שעשיתי. עכשיו, אני לא יודע למה זה קורה פה, אבל אפשר פה לרדת לגובה מטורף של מינוס 60, אוקיי? אנחנו כולנו פה באיזה גובה, הנה, 100 ומשהו, כאן. שזה די גבוה לאזור כאילו לגור בו, ויש פה ירידה מטורפת שאני עשיתי כדי למצוא משאבים, לא מצאתי כמעט כלום, יש פה מלא קופר וכאלה, כל פינה אפשר למצוא מערות כאלה, עם הדברים האלה, שלא כדאי לקפוץ עליהם, זה קצת כואב. והם נופלים אם אני מרביץ להם פה, זה מגניב, זאת אם זה מלכודת, אבל זה לא מוריד הרבה דמג'. קיצר, אני ממשיך לרדת פה, כמו שאתם רואים, עשיתי גם מדרגות כזה, ממש השקעתי בירידה הזאת משום מה, אין לי מושג למה. יש פה, תראו מה הולך כאן, תראו איזה מערה מלאה ומים. עכשיו אם אני שוחה לפה, יש קודם כל את הקירות האלה מסביב, שכבר ניסו לשבור אגב, לפני שאתם שואלים, הנה, אתם רואים כבר ניסו לשבור, מה זה, זה שיבולת עשה? מה זה? אז כמו שאתם רואים יש מאחורי זה בדרוק, אז אי אפשר לצאת מפה, אנחנו די תקועים כרגע, אבל אם אני אבוא לכאן, אני חוזר, ואני רוצה להמשיך לרדת רגע, להראות לכם כמה חצבתי פה, איזה משוגע אני. הנה פה עוד פעם, מגיעים לקיר, ואם אני חוצב יותר קדימה, בדרוק. אי אפשר לשבור את זה, אוקיי? אין טעם גם, אין שם משאבים או משהו, זה פשוט בלוקים כאלה מאפנים, ואני ממשיך לרדת, אפילו המדרגות התאימו את עצמן, אוקיי, יש פה מערה יפה גם. תראו איזה יופי המערות האלה, המערות נראות ממש יפה באזור הזה, אני אהבתי, לא יודע. והכל פה טורצ'ים, זאת אומרת שכבר היו פה, אז אין לי מה לחפש כאן. קיצר, מכל הירידה המטורפת הזאת שעשיתי, שיורד פה עוד קצת, השגתי רק שתי דיימונדס, זהו. שתי דיימונדס בשביל כל העבודה הזאת, זה די מאפן, האמת, אני די מאוכזב. קיצר, אני פה, וזהו, אין לי יותר כלום, בוא נעלה שוב. אוקיי, יצאנו. אז מה עוד יש לנו להראות פה באזור היפה הזה, הצד היותר טוב? קודם כל לילה, אז יהיה מפלצות, אז צריך להיזהר. אבל אם נסתובב פה באזור, אז היה פה מלא פרות, אני לא יודע אם נעלמו. מה זה שם? אוקיי, אני לא בטוח שאני אמור להראות את זה, אז בוא לא נראה את זה. יש לנו פה למעלה את הבית של יוסי, ויש פה פרות, הנה פרות. אמור להיות פה הבית של יוסי איפשהו, בחור החדש הזה. לא הבנתי מה הקטע שלו בכלל, מאיפה הוא הגיע, אנחנו נדבר איתו בהמשך. אמור להיות לו פה בית איפשהו, אני חושב שזה זה, זה הבית שלו? כאן יבנה בית הפשוש, לא, אוקיי, אז זה הבית שלו? או שזה הבית של סב, מה זה, למה יש פה פרות? לא, אין לי מושג מה הולך שם, אוקיי, אני לא אראה את זה. קיצר, היה פה שלט, יש פה מלא עצים, אני לא רואה כלום, היה פה שלט שזה הבית של יוסי פה, אולי הוא הוריד אותו. יש פה את הדבורים שאני קלטתי כאן, יש פה דבש, מצוין. אני חושב שיש שם דבורים עדיין? כן, יש דבורים, אני יכול לשמוע אותם. אוקיי, ואנחנו צריכים בעצם את ההניקומז האלה בשביל לייצר עוד נרות ולמכור אותם. דבורים, הכל בסדר? אתם ממשיכות לעבוד? טוב, אל תדעו, צריך לדחוף, ביי. אוקיי, אני לא רוצה שהם יברחו לי או משהו. אין לנו חול או משהו כי לעשות זכוכית, רציתי לעשות פה מזכוכית. בסוף זה יצא אלים כי אין לנו חול. ופה זהו, אין יותר מדי מה להראות, אנחנו רק התחלנו. אני חושב שאני זה שעשה הכי הרבה פה בצד, עשיתי שבילים שם והכל. יש פה איזה קבר לזכרו של משה, הסוחר, שפשוט נעלם יום אחד. הוא היה שם קבור ונעלם. ואם אני ממשיך, תאמת, הנה יש שם משהו שלא הראיתי. וגם פה, תאמת, אוקיי. אם אני ממשיך פה בשבילים שאני עשיתי, כי אני משוגע ואני אוהב להשקיע, אז אני יכול להיכנס לפה, החווה הזאת, יש פה שלט, החווה של דוד בטורבו, כניסה איירון אחד. אתם רואים? בדרך כלל עשינו חוות ציבוריות, אבל התחלנו לעבוד על זה. אני בטורבו, בכולם פשוט חצבו להם איירון בדברים משלהם, בזמן שאנחנו עבדנו על החווה ציבורית, אז בסוף אמרנו, אוקיי, זה לא החווה ציבורית, זה החווה שלנו. טימלס התחיל אותה בתכלס, אז אמרנו גם, טימלס יכול להיכנס חינם. ברחידו תרם תפוחי אדמה, שהוא השיג מאיזה זומבי, אז יש לנו תפוחי אדמה, גזרים, בוויט, יש לנו פה הכל, תאמת, הכל מכל טוב. ואם אני צריך אוכל, תאמת, אני צריך אוכל, פשוט עושה ככה, כרגיל, וזהו, אני מסודר. אוקיי, והנה אני ממשיך פה בשביל הזה, אז אני מגיע לנראה לי מה שאמור להיות בעתיד, הבית של סתיו פה, הדברים של סתיו, הנה, כן. המשך בשביל כדי להגיע לבית יותר טוב. כמובן, הבית שלי שם, אז זה בית יותר טוב. והשביל הזה שמוביל להפלטפורמה בקרוב. אוקיי, זה של שיבולת בעצם. הוא עושה פה משהו, נראה לא גמור כל כך. הוא מנסה להשיג לבה. לא כל כך עובד לו. מעניין למה. אוקיי, יש לו פה בית משלו.
שהוא עשה על החומה הזאת, והוא מנסה לעשות פלטפורמות כאלה, הוא אמר לי שהפלטפורמה פה יכולה להיות שלי. אז אולי אני אעשה פה משהו, אני אעשה פה חנות או משהו, זה יכול להיות נחמד כאן לחבר בין שתי הצדדים. לא, למים, וואו, אוקיי, אני לא מאמין שהצלחתי. הולי שיט, כמעט מתתי. אוקיי, אני לא אוהב את המקום הזה. אפשר למות בקלות. אלי אלייטרה, אני צריך לעלות, יואו, אני צריך לעלות ככה. וזה גבוה הכל. יפה מה שהוא עשה פה. אוקיי, רק עכשיו אני רואה את זה. הוא עושה תמיכה שלא ייפול לו כל המעבר. אוקיי, עלינו. וואו, זה לקח הרבה זמן. אוקיי, ואם אני ממשיך פה בשביל לכיוון של הצד הכי טוב, אבל לא היותר טוב, אז אני מגיע פה לגשר הזה שאני עשיתי. אנשים יורדים עליי שהוא מכוער, אני לא מסכים. תגידו מה דעתכם, תרשמו שזה יפה. אני חושב שזה יפה. הבית של ניסים פה, אני לא הכי אשקיע בבית שלו. יש לו בית לא רע בכלל, בסגנון אסיאתי כזה. נעשה לו פה סיבוב בבית. עכשיו הוא שם את הבלוקים מקופר האלה, אבל זה הופך לירוק אחרי זמן, הוא מקבל חלודה. אז אני חושב שהוא שם לזה וואקס, שמים לבלוק את הדבר הזה, את ההניקום, וזה תוקע אותו באותו מצב. שזה מגניב, אני לא דעתי את זה. יש לו פה גם נרות, יש לו מיטה, אוקיי, קיצר בת די יפה. יש לו רק בעיה עם הכניסה פה. נגיד, יש לו פה, לא יודע, איזה קריפר כאן, והוא רודף אחריו, אז הוא ייכנס לפה כאילו ויתפוצץ בפנים. אני לא כזה אוהב את הסגנון. ואם אני ממשיך פה, יש פה את הבית של טורבו, שמשום מה הוא מדבר לאחרונה, אין לי מושג איך זה קרה. בקיצור, אני חושב שהוא, או שהוא די העתיק, או שהוא לקח יותר מדי השראה, אבל אם נכנסים לפה, אגב, אני הערתי לו פה על הכניסה, כדי שלא ייכנסו לו מפלצות, והוא שם את הגדרות האלה, כל הכבוד. וזה הבית. בית נחמד סך הכל, לא רע בכלל, גם בסגנון אסיאתי כזה. ויש פה את הגוש של טימבלס וחידו, שאני די מתאהב את האמת, בגלל מה שסיפרתי לכם. ולא יודע, לפי דעתי, הוא לא כזה יפה, אני לא יודע מה דעתכם, אבל לא יודע, זה פשוט פלטפורמה על R, לא משהו מיוחד, ויש פה לא יותר מדי. אוקיי, אז זה בעיקרון כל מה שעשינו בינתיים. יש שם את המקום הזה, אוקיי? אין לי מושג, אוקיי? זה כנראה כניסה או משהו. אנחנו חייבים לנסות לצאת משם באיזשהו שלב. כרגע זה הכל בדרוק, אז פשוט ניסינו לחצוב ליד, וזה היה בדרוק, אז אין כל כך טעם ולחצוב שם. חוץ מחווי, שהוא אומר שהוא יכול לחצוב בדרוק, אני לא יודע, הוא די משוגע. אוקיי, משהו שאני רוצה לעשות, כמו שאמרתי, אני רוצה להרחיב את עסק הנרות שלי, אוקיי? בשביל זה אני צריך עוד דבורים, מה שיש לי עכשיו זה לא מספיק לי, אז בשביל להשיג עוד דבורים אני צריך לשתול בעצם עצים. יש לי פה עצמות, זה יעזור לי, ואני צריך לא סתם סאפלינגס, אני רוצה סאפלינג של העצים הלבנים. משום מה, מסתבר, לא יודע, זה לא בטוח אם זה נכון, אבל בינתיים היה לי מזל בלהשיג דבורים רק מעצים לבנים כאלה. מה זה שם? מי זה שם? זה סטינגר. שלום סטינגר. אוקיי, קיצר, אני הולך לשתול פה עצים ליד הפרחים ולראות אם מופיעים לי פה דבורים. אז בוא נתחיל מלהוריד את העץ הזה. אני צריך להשיג את הסאפלינג שלו. אנחנו הולכים להשיג פה מונופול של דבורים בעצם. אני הולך להשיג פה מלא מלא דבורים בצד הזה. למה יש פה דבורה תקועה? שלום לך גברת, כן, אני... מה? מה היא עושה? נראה מנסה לצאת. לא, את לא יכולה לצאת. תחזרי לבית. טוב, אני אתן לה... היא תבין לבד. אוקיי, יש פה עוד עצים לבנים איפשהו שאני יכול להוריד? לא ממש. אני כן אשמח להעיף את העצים האלה, כדי שיהיה לי מקום. יש פה המון פרות. אני הרבתי אותם. ואולי קצת הגזמתי. תמיד נראה לי הרגו, כי היה פה הרבה יותר פרות. או, הנה, יש לנו סאפלינג. אוקיי, סאפלינג ראשון, קדימה. בוא נעשה בון מיל, ונשים... אני צריך לשים את זה ליד פרחים לפי דעתי, כדי שיופיעו דבורים, אז בואו נעשה ככה, ובואו ננסה, ובום. לא, אין מזל. אוקיי, בואו נעיף אותו. אני אשאיר רק את העצים שיש עליהם דבורים, אחרת אין לי מה לעשות איתם. ועל הדרך אני אשיג מלא עץ. ככה השגתי סטאקים על גבי סטאקים של עץ אגב. אני כן אעיף בינתיים את כל העצים האלה הלא קשורים. הנה, יש לי עוד סאפלינג, קדימה, בואו נעשה את מזלנו ליד פרחים פה, קדימה. בואו נראה. בום, לא, אין דבורים, להוריד. אני מקווה שזה לא ייקח לי יותר מדי ניסיונות. עם העץ הזה פה הצלחתי, אני לא רואה סיבה שאני לא אצליח שוב. הנה יש לי פה, עוד שתי סאפלינגים, אוקיי. בוא נשים פה אחד, ופה אחד. הצלחנו, הדבורים! זה אשכרה עובד. ולא, אוקיי, אין בעיה, אנחנו נוריד את העץ הזה. וואי, זה עובד. אוקיי, אני רוצה לפחות שיהיה לי עוד שלושה כברות. אשכרה זה עבד, אני מופתע מעצמי את האמת. לא ציפיתי שזה יעבוד. אוקיי, עוד סאפלינג, קדימה, תן לי דבורים. לא, טוב, להוריד. אני מתחיל לשאול בלי בון מיל, זאת אומרת שאנחנו נצטרך לשתול ולחכות שזה יגדל לבד. שזה די בסה. טוב, אני אשתול פה בינתיים, אני אשאיר את זה שיגדל. ואני אלך לראות אם אני מצליח להשיג עצמות מאיפשהו. אוקיי, בוא נראה, למי יכול להיות עצמות? אוקיי, אני הולך להלוות מאנשים ללא אישור. כי אני יודע שגם ממני ילוו ללא אישור. אז אני חושב שזה נותן לי אישור לקחת מאחרים. ואני אתחיל פה מהגוש הזה שאני לא אוהב. בוא נראה, עצמות, אני לא חושב שיש להם פה. לא, שייתן להם עצמות. באמת יש עוד דרך להשיג בון מיל, שזה פשוט לייצר את זה בקומפוסטר. ואני יכול פשוט לקחת פה תכלס תפוחי אדמה כאלה, ואני אשתול פה, לשתול, ואני אשים פה.
יודעים מה, אני אפילו אעשה עוד אחד, שים אותו פה, אז אני יכול לעשות ככה, טיפה יותר מהר, כי ברגע שהוא מלא לוקח לו שנייה להפוך, הוא כזה יותר מדי מהר. הלכו לקרוא את תפוחי אדמה, טוב, זה ממש איתי. אני חייב להרוג סקלטון, עם הקטע שאיש הפנס פה, העיר פה את כל האזור, הוא התחיל כבר, אז לא מופיעים מפלצות, זה הבעיה. אוקיי, בוא נעשה ככה, אוקיי, זה הספיק לו, אבל לא צוד בורים. טוב, אוקיי, סיימתי, אני לא יודע, יצאו לי רק שתיים, אני עשיתי שלוש, זה קשה להשיג את זה, לוקח הרבה מאוד עצים. אבל יש לנו שלוש כברות, אני חושב שזה מספיק לבינתיים, אני צריך לעשות חדר עם כברות כזה משלי, אני צריך לעשות חוות הכבישים כדי להשיג מלא מלא סטרינג, כרגע יש לי 24 הניקום, שזה נחמד, אני יכול למכור את זה, במיוחד עכשיו שזה שימושי לבלוקים של הקופר האלה. בזהו, יש לנו הרבה דברים לעשות, עיר חדשה, מקום חדש, יש הרבה הזדמנויות בדברים שאנחנו הולכים להכין, אז לכל שנהנתם, תתנו לייק ותשאירו את הפרקים, תירשמו את הרשומים, ולא נתראה בפרק הבא של בוף. להתראות.